טוב, אז שלום חברים, רק בהמשך למה שלמדנו בתלמוד עשר ספירות, אז הנה דברי הרב אלקלעי, דברים יפים מאוד בנוגע לערבות. אז כמו שאמרתי בהמשך למה שלמדנו בתעס מהרבש ומבעל הסולם בעניין הערבות, שכל ישראל נכללים זה בזה באופן רוחני, שמשלימים זה את זה במצוות. אז אני רוצה להראות פה מהרב אלקלעי גם דברים מאוד דומים. מי שמכיר בכלל את תורת הסולם יראה פה שזה מאוד מאוד דומה לסולם. כנראה שהמקור לדברים הוא בכלל באריזל, אבל בכל מקרה זה יפה מאוד לראות את זה גם כאן. הוא כותב פה ככה: שלוש מעלות אלה, זה לקוח מכתבי הרב יהודה אלקלעי, ספר שנקרא שלום ירושלים, פרק שלישי, עוד ג'. שלוש מעלות אלה, ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, קשורות זו בזו. בעצם מבאר את השמה. כשאנחנו אומרים שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, זה שלוש בחינות שמתחברות ומתכללות זו בזו. ואחת מבלי השנייה לא תוכל לעמוד. כשולחן זה העומד על שלוש רגליים, דיה לרגל אחת שתשמד, כדי שיפול כל השולחן. התורה תלויה באחדות. הוא אומר, אי אפשר, אין דבר כזה לקיים את התורה בלי אחדות. וזה אחדות בכל עם ישראל. כי בהורי המפרשים על הפסוק, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. זה מדהים, מדהים, מדהים לראות עד כמה דברי הרב אלקלעי כאן דומים וקרובים לדברי הסולם, שנכתבו, כן, קצת יותר מאוחר, דברי הסולם. אבל המסר מאוד מאוד דומה. מי שמכיר את מאמרי הערבות, מאמרי מתן תורה, הוא בוודאי יראה שהדברים מאוד דומים פה. ומקשים, איך אפשר לקיים את תרי"ג מצוות? בדיוק אותה קושיה שהייתה לנו מהרבה, שאנחנו רואים את זה פה אצל הרב אלקלעי. הרי כמה מצוות ישנן של מלך וכהנים? והרי לא כולנו מלכים וכהנים. יש חליצה וידבום, פדיון הבן וכדומה, ממש אותה דוגמה של פדיון הבן שנתן הרבש, שאינו חל על כולם מקיימם. אז הוא אומר, ועונים, דרך אגב, מעניין מאוד, מביאים פה כמקור חידושי אגדות למערשה. צריך לבדוק את זה, כי זה עוד לפני האריזל. אז מעניין, יש פה חידושי אגדות למערשה. ועונים, הואיל וישראל נחשבים לכלל גוף אחד, בדיוק מה שלמדנו בתלמוד הספירות. כל מצווה ומצווה שכל אחד מאיתנו עושה, נחשבת כעשויה על ידי כולם. זאת אומרת, עכשיו אתם יכולים להבין למה העניין הזה של לעשות מצוות על מנת לקבל, זה כזה דבר שיצאו על נגדו, והוא כזה דבר בעייתי. בוקר טוב, ידידי, בוקר טוב. כי בעצם כשבן אדם עושה תורה מצוות על מנת לקבל, הוא מוציא את המצווה מעיקר תכליתה האמיתי, שזה ערבות הדדית לכל עם ישראל. הוא אומר, אני רוצה לקבל שכר מהמצווה הזאת, אני לא עושה אותה על כוונה לתרום לכלל ישראל, לרוחניות של כולם. אני בעצם לוקח ומוציא דבר שיכול להיות שווה, בוא ניתן משל גשמי, כמו דבר שכשאני עושה את המצווה ואני עושה אותה עבור כלל ישראל להשפיע, אני בעצם עושה את זה עבור נשמות של כל עם ישראל. זה מיליונים של נשמות. זאת אומרת, המעשה האחד שלי הולך ומוכפל על פני מיליונים של כל נשמות ישראל. אבל כשאני עושה את זה רק על כוונה לקבל על מנת בשביל עצמי, אני הופך דבר שיכול להיות שווה למיליונים, אני פורט אותו לכמה אגורות. זה פשוט, זה דבר שהוא אבסורד. אז בלי הבנה של התכלית האמיתית של התורה המצוות, שאנחנו משלימים, כל עם ישראל משלים אחד את השני זה בזה, אנחנו פשוט לא מבינים את העניין. אז הוא אומר ככה, ועונים, הואיל וישראל נחשבים לגוף, לכלל גוף אחד, כל מצווה ומצווה שכל אחד מאיתנו עושה, נחשבת כעשויה על ידי כולם, ולכולנו חלק בה. תשימו לב, זה מהפכני, זה מהפכני ביחס למה שאנחנו רגילים. אנחנו, אפשר להגיד, המצב היום שלנו מבחינה דתית, הוא פרימיטיביות רוחנית. אנחנו לא מבינים את הדבר הענק הזה, שלא כל אדם בפני עצמו. כשבן אדם יהודי עושה מצווה ברוחניות, הוא תורם לכלל המצוות של כל עם ישראל.
זה דבר ענקי שהמקובלים הסבירו אותו, מקובלים כמו הרבש ובעל הסם שראינו שהסבירו את הדברים בהרחבה, וכמו כאן גם הרב אלקלעי. זה היהדות בתארתה, זה היהדות האמיתית. הנה כי כן בכללותו של כל ישראל, שהוא גוף אחד שלם, מתקיימות כל המצוות. זאת אומרת, יש איזושהי הגנה כללית על כל עם ישראל, גם אלה שרחוקים מתורה המצוות, שכגוף אחד נחשב שמקיימים את כל המצוות, זה ערבות הדדית זה בזה. שכמובן שזה ברמת הכלל, אפשר לסמוך על, ה, על, ה, על, ה, על הדבר הזה. אבל כמובן שבן אדם בפרטיותו אמור לשאוף לכמה שהוא יכול לעשות. אבל עדיין, הידיעה שההתכללות הזאת קיימת, זה דבר קריטי, זה דבר מאוד מאוד חשוב. מבחינה הזאת, ההתגברות הנוראית הזאת, במונחים שלנו, מה שנקרא קליפה, במונחים של הקליפה, שמשתוללת כל כך בדור הזה, למנוע מהציבור, בוא נגיד, שלא, הוא לא בהכרח הציבור הדתי, לא לדעת את הדברים האלה ולבטל מעצמם גם את ההתקללות הזאת, היא נוראית. המלחמה הזאת היא נוראית. כמו שאמר הרבש, מספיק שבן אדם רק ידע, רק לא יגיד, ברמת הכוונה לא יגיד, זה לא שייך לה, אני לא שייך לה יהדות. הוא כבר מתקלל בדבר הזה, ועל הדבר הזה יש מלחמה מאוד גדולה. וזה שנאמר, השם עוז לעמו ייתן, שהיא התורה. השם יברך את עמו בשלום. את העם עצמו בשלום. זאת אומרת, העם עצמו הוא התיקון של השלום. זה הכלי מחזיק ברכה לעם ישראל. כדי שיתחשבו כגוף אחד. ויקיים כל אחד תרי"ג מצוות. אנחנו משלימים זה את זה בתרי"ג מצוות. העם משלים אותנו. וזו יכולים לומר, היא כוונת הפסוק. וזה מדהים הפסוק שהוא מביא. כי מי שמכיר את תורת בעל הסם מיד יבין במה מדובר. והייתם לי סגולה מכל העמים. ואתם תהיו לממלכת כהנים וגוי קדוש. זה בדיוק הפסוק המפורסם שבעל הסולם מביא במאמר מתן תורה. זה אחד הפסוקים המרכזיים שהוא מבאר שם. אז הנה, מבאר את זה גם רב אלקלעי, שהעניין הזה של ממלכת כהנים וגוי קדוש, זה עניין הערבות. תהיו כולכם ממלכת כהנים. באיזה מובן כולכם ממלכת כהנים? אנחנו לא כולם כהנים. מה, אנחנו כולנו כהנים? כולנו עובדים בבית המקדש, מקריבים קורבנות? גם בזמן שבית המקדש היה קיים, היו מעטים שהם כהנים. לא, ממלכת כהנים. למה? כי הכהנים, מה שהם מקריבים, הם מזכים אתכם במצווה הזאת, כאילו שגם אתם כהנים. זה חידוש עצום. תהיו כולכם ממלכת כהנים. כאילו כולכם קיימתם את מצוות המלך והכהנים. גם ממלכה וגם כהנים. ממלכת כהנים. זאת אומרת, זה שבעם ישראל יש מלך. המלך מקיים את המצווה של המלך עבור כל עם ישראל. זה כאילו כל עם ישראל המלך. כשיש כהן, כאילו כל עם ישראל, או הכהנים, בזה שהם מקיימים את מצוות הכהנים, הם כאילו כל עם ישראל הם כהנים. כי אנחנו כולנו מתקללים זה בזה. זה לא בחינות שונות, זה הכל גוף אחד. וכן התפילה תלויה באחדות ושלום, כדבר רבן זכרונו לברכה, אם אין שלום אין התפילה מתקבלת, ומשום כך מסיימת העמידה במברך את עמו בשלום. התיקון הזה, הדבר הזה שנקרא השלום, בין כל העם, להבין שלא משנה כמה אנחנו נשתדל, כל פרט יכול לקיים רק חלק, ורק בהתכללות כל העם יחדיו, דתיים, חילונים, אנחנו יכולים באמת לקיים את כל מה שצריך, זה פשוט חידוש עצום. אבל דרך אגב, בעל הסולם מבאר את העניין הזה, יש בכל זאת ניואנסים בעניין הזה של הולכת כהנים, יש לו גם ביורים מאוד גדולים, מאמר מתן תורה, אולי בעזרת השם נזכה ללמוד את זה. לא אולי, בעזרת השם שנזכה ללמוד את זה. וכן, אין התפילה מתקבלת אלא בזכות התורה, מסיר אוזנו משמוע התורה, גם תפילתו תועבה. זאת אומרת, קצת כמו שאמר בעל הסולם, מי שמסיר אוזנו משמוע, מי שמסיר את עצמו משמוע את התורה, גם החסרונות שלו, הם לא יכולים להתקבל. כל התורה כולה היא רק היא לשם ריבוי השלום. ושנהיה נבדלים, משום זה מרבה שלום ואחדות, השלום תלוי בתורה, דרכיה, דרכי נועם, וכל נתיבותי השלום. כשרואים את הצדיקים האלה שעסקו בפנימיות, מבינים במה מדובר, קצת מבינים שבאמת דרכיה, דרכי נועם וכל נתיבותי השלום. רבותיי, בוקר טוב, שחרם נעים.